הקלטת? התחלת? כן. טוב. אגב, גם פה יש שינוי, ההקלטה על פי דרישתו של אפרים היא ישר לענן. איזה יופי. זאת אומרת, אפרים יקבל את זה כבר בלי שום תיווך. וזה חוסך ממך תרדות של העלאה אני מקווה, אני רוצה לראות את זה חי. בסדר, זה יקרה. עכשיו, מכיוון שאנחנו מחדשים את הפגישות שלנו אחרי 10 חודשים של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online קיים, דרך אגב אפרים תיקן את השם והוסיף Learn Yiddish and Yiddish Literature, זה ראיתי היום, מכיוון שעברו 10 חודשים והייתה לנו הפסקת פסח, אז אנחנו מנסים להתארגן מחדש, גם לאור מה שדיברנו בפגישות האחרונות לגבי תוכניות לעתיד, וגם לאור, מי שלא שמע, על שמועות שיש איזה 6 אנשים שרוצים להצטרף כדי לבדוק אם זה מתאים להם הפגישות האלה האינטראקטיביות בינינו. אז לי יש כמה הודעות להגיד, אבל קודם אני רוצה לדעת כמה אתם. אנחנו 4 אנשים, סליחה, כן, 4 אנשים. זאת אומרת, כל 4 של תמיד, ועדיין לא הצטרפו אלה שביקשו. גולדנברג עדיין לא הצטרף. אוקיי. גם לא האורחים שלי. של בלה. בלה, את יודעת את השם של אלה שרצו להצטרף? אחת מהן קוראים לה טניה. שם משפחה? פישר. טניה פישר. ומה את יודעת על ידיעותיה ביידיש? היא מווילנה, והיא במקור, כן, היא הגיעה לארץ צעירה, אבל למקור היא מווילנה, והיא למדה יידיש בבית ספר, אולי גם באוניברסיטה. אבל אני יודעת מעט מאוד, לא הספקתי לדבר איתה הרבה על הנושא. אוקיי. והמשפחה השנייה עכשיו, הזוג, היא כתבה לי שיש זוג חברים שלה שגם היו רוצים להתנסות, עליהם אני לא יודעת כלום. אוקיי, טוב, אז אנחנו מתחילים עם כמה הודעות. היום ההתחלה תהיה קצת דינמית. דבר ראשון, אני מודיע לכולכם שנפל דבר בישראל, וביום שישי בצוותא, בתל אביב, יום שישי הקרוב, בשעה 12, לראשונה במדינת ישראל, שמו של קצטניק יעלה לא כנושא קונטרוברסיאלי, כפי שזה תמיד עד היום בארץ. יש כאלה שלא מאמינים למה שהוא כתב ואומרים שהוא המציא דברים, ויש כאלה שלא מחשיבים אותו גם אם מאמינים שהוא כתב דברים שהוא חזה מבשרו. מה קורה בצוותא ב-12 ביום שישי זה? אני לא יודע איך נודע לאנשי צוותא שמארגנים ביום שישי זה ערב לכבוד יום השואה, ועושים דבר שגם הוא יוצא דופן. הם מזמינים איזה 5-6 אנשים שעניינם בספרות הקשורה לשואה, אבל לא רק השואה שנחתה על יהודי מזרח אירופה, אלא גם השואה שהשמידה יהודים מעדות המזרח. למשל, הם הזמינו את
סוכרי, אם זוכר את שמו, שהוא כתב ספר על השואה בבנגזי, ספר שאני קראתי לפני כמה שנים, ספר מדהים. זה ליביה, כן, פרופסור? איך? זה ליביה, נכון? בנגזי. כן, כן, משהו כזה. אחר כך מזמינים את מי שכתב והציג את המחזה גטו. מה שמו, אתם זוכרים? המחזאי. כן, כן, אני יודע, זה בליביה, ביהודי בליביה. לא, אני מדבר על מישהו אחר. המחזה גטו. כן. לא זוכרים? על וילנה? כן, אני כן. מה השם של המחזאי? אני קראתי... רגע, אבל עכשיו אני שואל מה שם המחזאי. לא זוכרים. בסדר, אני תמיד זוכר ועכשיו שכחתי, לא חשוב, והם מזמינים ולכן אני מודיע לכם, מכיוון שאנחנו עסקנו בקצטניק, הם הזמינו את מוניק דהן, שעומדת להוציא ספר על הפסיידונים קצטניק והאחר, הזמינו גם אותה לדבר על הנושא. הם נותנים לכל אחד מהאנשים 10 דקות, זאת אומרת, הרבה אי אפשר להגיד, אבל זאת תהיה לדעתי, מכיוון שאני מכיר מה שמוניק דהן כתבה, זה יהיה פעם ראשונה שיהיה דיון ענייני על קצטניק, בלי כל הבעד ונגד, אלא דיון של חוקרת, כן, שחקרה ועומדת להוציא ספר, ואני ממליץ שמי שיש לו זמן ייכנס ביום שישי לאתר של צוותא, ושם באתר יש כל התוכנית והשעה, ואני לא יודע אם אפשר להיכנס חינם, אם הם מקליטים, אין לי מושג. לפחות תקלו... מה? האם זאת תקופה חיה שאפשר לקנות כרטיס ולהגיע? אפשר לקנות כרטיס, כן. דרך אגב, מי שכתב את גטו זה, אני חושב, יהושע סובול. בדיוק. אז הזמינו את יהושע סובול, שידבר על ההצלחה של המחזה שלו בכל העולם. הרי המחזה נכתב לפני הרבה שנים, והוא נסע איתו בכל העולם, והציג אותו בכל מיני שפות. עכשיו אני אגיד דבר נוסף, שאני אשם במרכאות, ברגע ששמעתי שמוניק דהן, יש לה 10 דקות לדבר על קצטניק, אני משוכנע שהיא תדבר, כל מילה שלה יהיה חידוש לשומעים שלה. למה? כי לדעתי, ותסמכו עליי, אף אחד לא יודע כלום על קצטניק. מדברים עליו ומשמיצים אותו ומזכירים אותו, אבל לא חקרו אותו. אבל יותר מזה, ופה אני מצרף עוד ידיעה היסטורית, עוד דבר שיפול דבר תוך כמה חודשים, שנה, זה שנים שפונים אליו עושי סרטים, תלמידים מסם שפיגל, כן, הסמינר, מלמדים שם קולנוע, כל מיני, מהטלוויזיה, לפחות 6 ניסיונות נעשו ב-25 השנים האחרונות, של אנשים שפנו אליי שונים, אנשים שונים, שהם רוצים לעשות סרט על קצטניק. 5 מהניסיונות האלה, אף על פי שאני נידפתי מזמני, ואנשים ישבו אצלי שעות, וצילמו צילומים, וראיינו רעיונות, ועבדו. 5 ניסיונות מה6 לא צלחו ולא קרה כלום. הניסיון השישי, אני משוכנע שהוא בדרך
להופיע כסרט, והוא יהיה הכי מקצועי והכי רציני. השם של מי שעושה את הסרט הזה הוא אסף לפיד, שהוא אפילו נדמה לי מלמד בסם שפיגל. הוא כנראה למד שם, אם אני לא טועה, והוא כיום, או קודם, לימד. הוא ראיין אותי לפני, הוא בא ביחד עם עוזרת מחקר, הם ראיינו וצילמו אותי לפני יותר משנתיים, וכשהוא בא אליי, הוא אמר לי, קראתי את הספרים שאתה כתבת על קצטניק, פעמיים, ואחרי שהוא ראיין, הוא הלך וראיין כל אדם, כי הוא סיפר לי למי הוא ילך, אין אדם חי שקשור לקצטניק שהוא השאיר בחוץ. והגיע למוניק דהן, וראיין אותה, ועכשיו הוא, ככה היא סיפרה לי, במרכאות מנדנד לה, שאף על פי שהספר שלה עוד לא הופיע, כי אנחנו עכשיו מכינים סופית את מפתח השמות, הוא רוצה לראות את הגרסה לפני הופעת הספר, כדי להספיק להכניס לסרט, והיא מתלבטת, אם לתת לו לפני שיופיע הספר, כי ברגע שמשהו יוצא מידה, אז אין לה שליטה. אני לא יודע מה היא תעשה, זוהי החלטה שלה. אבל ברגע שהוא טלפן אליי אתמול, ואמר לי ככה, ואני מספר לכם את זה בפרטים, כי עכשיו הדברים באמת זזים, ולקצטניק תהיה עדנה מהצד האובייקטיבי, גם של חקר הפסיידונים וגם של עשיית סרט, עד כמה שאדם יכול להיות אובייקטיבי. ואסף לפיד חקר את הנושא, אין לו אג'נדה משלו. אז הוא אמר לי שהוא, אחרי שכבר ראיין אותי ושאל שאלות וישב, עכשיו הוא מגיע לשלבים האחרונים של צילומים, והוא שולח אליי במאי את המפיק, והוא יבוא איתו, והם יעשו צילומים אחרונים לסרט וישאל עוד שאלות. והמפיק, אני לא מכיר אותו, אבל שאלתי את שמו גיא הודס, כנראה אדם רציני, ואסף לפיד סיפר לי בשנה האחרונה שהוא קיבל תקציבים ופנה לחוץ לארץ, וכנראה שיש לו כיסוי תקציבי לדברים האלה. אז ברגע שהוא דיבר איתי אתמול, אמרתי לו, אתה יודע שמוניק דהן עומדת לדבר על קצטניק ביום שישי בצוותא? אולי תבוא לשם, וזה יהיה פעם ראשונה שאם תשלב מה שתראה שם, איך קהל מגיב לעניין השואה ולספרות השואה, אם תצליח לשלב את זה בסרט, יהיה לנו משהו יחיד במינו. אז היום, לפני איזה 4 שעות, מוניק דהן טלפנה אליי, אסף לפיד אמר לה שהוא יבוא. זהו, זה רציתי להגיד בעניין הזה. עכשיו, אנחנו גולשים לאט לאט לחידוש הפגישות שלנו באופן מעשי, ואני אמרתי בליבי, עברו 10 חודשים, מה-20 במאי 2020, שהפגישות האלה התחילו, 3 מכם היו בקבוצה הראשונה וממשיכים, ועוד 3 הצטרפו באמצע. אלה שאומרים שרוצים להצטרף, אם לא הצטרפו היום, לבדוק, אולי הצטרפו, זה לא פשוט, כי הם באים למשהו מוכן שרץ כבר הרבה זמן. בכל זאת, אני אמליץ, אם הם יבואו, אני אפילו אולי המלצתי
שלמה כתב להם את הקישור, ואני לא יודע אם הוא גם הכניס שם מה שכתבתי לשלמה, אם כתבתי, שאני ממליץ לאלה שרוצים להצטרף ולבדוק אם זה מתאים להם, לפני שהם עושים את זה, לשמוע את שני השיעורים, שתי הפגישות הראשונות ממש. מפני ששם דובר על האלף בית ביידיש ואיך קוראים ביידיש. וזה נחוץ ביותר, כי כפי שאתם יודעים, מי שקורא נכון, יוכל גם להבין ולזכור נכון. אם ישמעו בעצתי, אז זה יעזור להם. ומכיוון שאנחנו עדיין, אתם עדיין 4, אבל אני רוצה להגיד. אני לא כתבתי כלום בתחום הזה. לא, אז אני כתבתי לאותו דוד גולדנברג, שהוא ייכנס לשני השיעורים, הוא לא ענה לי, כן? אבל הוא ודאי יראה את זה. ולבלה אני אומר שאם יצא לך לדבר או להתכתב עם האנשים, תגידי להם שהקבוצה ממליצה שייכנסו ליוטיוב לשיעור ראשון ושני, ששם מדובר על האלף בית וילמדו לקרוא. ההנחה שלי היא שאנשים שלא למדו בתי ספר, אז שיכנסו לזה לפני שזה סך הכל 2 פגישות של 1.5 שעה. אז שישקיעו 3 שעות, גם זה יגיד להם אם כדאי להם או לא. טוב. אנחנו עכשיו מתחילים, אפשר להגיד, את השנה השנייה, או את הסריה השנייה של הפגישות שלנו, שבחלקה של הסריה החדשה יש לה המשך מהקודמות, כי הרי אנחנו באמצע קריאת אברהם ישוע אשל המזרח אירופאי שביעית, אבל היום אנחנו נגיע לזה, אני מקווה, אבל אני רוצה לחדש, מכיוון שאחרי חופשת פסח אנחנו מתחילים סריה חדשה, אני רוצה לחדש קצת את התרגול שלנו של כתיבה ביידיש, ו-hopefully, אם זו מילה ביידיש, hopefully גם דיבור ביידיש, כן? אנחנו דיברנו על זה בפגישות קודמות, לא היום, אבל כתיבה כן. אני, לפני שנגיע היום להמשיך עם אברהם ישוע אשל, אני רוצה לבקש שתכינו נייר ועיפרון, או כל כלי כתיבה אחר. ואני רוצה לבקש שתכתבו משהו שעוד מעט אני אגיד, ובפגישה הבאה נקדיש 15 שעה לתקן אונליין, כן? בחי. כן? כל אחד כמה מהשפטים שהאחר כתב. אני חושב שכתיבה כמו דיבור נחוצים כדי לשכלל את השימוש שלנו ביידיש. יש לכולכם נייר ועיפרון? שלמה, יש לך? כן. בלה? יש לך? נייר ועיפרון? יש לי, כן. אני לא. יש לך, הרי את בבית שלך, את יכולה לקחת עיפרון ונייר? לא. למה לא? למה לא? זוהי פקודה, it's an order. כן, נכון, אבל... About what we are talking, Professor, because I am lost. You are lost. Completely. רגע, אני שואל שאלה פשוטה. את יושבת בבית שלך? כן, עכשיו, כן, נכון, אני בבית. יש לך נייר לבן שאפשר לכתוב עליו? כן. יש לך עיפרון או עט? מה זה עיפרון? פנסל. כן, נכון. יש לך? כן. אז עכשיו אני רוצה להסביר לך. You are not lost. גם אם את מרגישה
תשמעי ענת, מה שאני אומר, גם אם את מרגישה שמאוד קשה לה לכתוב ביידיש, בשביל זה אנחנו עושים את זה, כדי לעזור לך ולכל אחד לתקן את מה שהוא לא יודע. גם אם תעשי הרבה שגיאות, בשביל זה אנחנו פה. הרי איך אומר הפתגם בעברית, לא הביישן לומד. שמעת פעם פתגם כזה? כן, כן. אם מתביישים, אז אף פעם לא נלמד כלום. אנחנו בינינו, וזו הזדמנות בלתי רגילה, כן, שקבוצה של אנשים לא גדולה, עוזרת אחת לשנייה לכתוב ביידיש. ובפתגם בעברית אומרים עוד דבר, לא הקייסן מלמד, לא מורה שהוא כועס תמיד על התלמיד, הוא לא יכול ללמד. הקפדן. איך? הקפדן. תודה שתיקנת לי. ומה עוד יש באמרה? יש שם עוד כמה משפטים? לא, אני לא זוכר. אז לא הקפדן מלמד, כן? זה שלא סולח לשום דבר ולא נותן לאדם לזוז על פי החופש שלו ועל פי מה שהוא יודע, ולא הביישן לומד, כן? לא להתבייש, כן? כמו שאני לא מתבייש, אני לא רואה אתכם, ובכל זאת אני משחק את התפקיד של המורה. אוקיי. עכשיו הנושא שאני רוצה, כן? ואני לא מבקש שתכתבו טרקטט, מקסימום עמוד, ואפשר פחות. ניתן לכם רבע שעה. האם אתם מסכימים, האם לנושא שאני מציע, לכתוב מכתב ביידיש למי שאתם רוצים? מה אתם אומרים? שלמה, אם הייתי מבקש ממך לכתוב מכתב ביידיש למישהו, היה לך למי לכתוב? צריך לחפש. לא, גם אם הוא לא יודע יידיש, לא משנה. אם הוא יודע יידיש זה יופי, אבל תשמע, אם אין לך למי לכתוב, תכתוב לאלוהים, לא משנה. אבל השאלה אם כדאי לעשות את זה עכשיו, או שאולי נעשה את זה כשיעורי בית? לא, אני אגיד למה לא. שיעורי בית זה דבר שאו שעושים או שלא עושים. אני נחוש שנתרגל את העניין. אם אנחנו עושים את זה שיעורי בית, אין ביטחון שכולם יעשו. זה דבר אחד. אחר כך בא העניין של לתקן את השיעורי בית. כשאפרים, לא, כשאדם עבד איתנו, אז יכולתי לעבוד איתו גם אחרי הפגישות. אני חושב שגם התיקון הפומבי של כולנו זה חלק מהתרגיל. אני לא רוצה לגזול יותר מדי זמן, אבל אני חושב שזה ניסיון שכדאי לנסות. יאיר, לך יש למי לכתוב מכתב ביידיש? יאיר? לנכד שלי למשל. למי? לנכד שלי שוב. לנכד, נהדר. אנה, למי את רוצה לכתוב מכתב ביידיש? כן, נכון, I was using the Yiddish. לא, תעני לשאלה. יש לך למי לכתוב מכתב ביידיש? כן. מי? למי? You have to write a letter to someone. כן, נכון. Who will understand Yiddish? No, he may not understand, but you have to write a letter. So who would you write a letter? To my grandparents who died. Okay. Letter into the past. יפה. מצוין. רציתי להגיד עוד משהו קטן, אבל שכחתי. אז בואו, אנחנו נתחיל, רק רגע. השעה 6:28. כן, אז עד 6:45, תכתבו, תתרכזו, זאת אומרת, concentrate yourself,
ותפנו לאדם שאתם כותבים, ותתחילו. רבע שעה. כל אחד לעצמו, לא להתייעץ עם אף אחד. Wie viel Zeit wir haben? מה את שואלת? Wie viel Zeit wir haben? Bis 15 Minuten zu singen. עד 15 דקות לשיר. 15 מינוט. 15 מינוט, תודה. כן. לא צריך לרוץ. מה שתספיקו, תספיקו. רק תנסו לא לדבר בצד כי שומעים, זה מפריע לריכוז. השעה 6:32. יש עוד 13 דקות, יש מספיק זמן. העיקר לא לרוץ, אלא לבנות משפטים עם הזמנים של הפועל. אפשר להשתמש במילון אם אתם רוצים, אם יש לכם. אני כל הזמן אומר כמה מילים שלא יחשבו שההקלטה נגמרה.
כדאי גם להוסיף תאריך למכתב, שאם בעוד שנה תסתכלו על עוד מכתב ותראו אם התקדמתם או לא. שעה 6:35. יש עוד 10 דקות מקסימום. לדעתי התרגיל הזה הוא כמו היפנוזה. אתם מכניסים את עצמכם לעומק של זיכרונותיכם וזיכרונכם. כתבה לי עכשיו טניה שהיא ניסתה להיכנס ולא הצליחה. כולכם הצלחתם. את יכולה לענות לה תשאלי אותה מה היא כתבה, כי אולי היא לא עשתה... לא, אני שלחתי לה את הלינק בוואטסאפ, את הלינק ששלמה שלח לי, לנו. אני תכף אסתכל עוד פעם לראות. לא, אבל כולנו הצלחנו, כן? כן. רק רגע. יש טעם להציע לה להיכנס עוד עכשיו? כן, כן, יש טעם. הרי הם לא מצטרפים באופן קבוע, הם רוצים לראות מה קורה. אז מה זה משנה מה שקורה עכשיו או בעוד חצי שעה? שתנסה עוד פעם, כי כנראה לא הקלידה נכון. שלמה, רק תשים לב, לראות אם... אני כותבת לה לנסות להיכנס שוב. כן, מופיע לי כאן כתובית כזאת קטנה, יכול להיות שאני פספסתי בלהט השיחה או בלהט הזה, אבל את כולכם ראיתי, זה גדול. כולנו השתמשנו בקישור שלך, אז זה היה בסדר. לא, זה לא עניין של שימוש בקישור, זה עניין, ברגע שאתם לוחצים על הקישור, אני צריך לתת לכם רשות להיכנס, ובלי רשותי אתם לא יכולים להיכנס. אז עכשיו, אני רואה כשאתם, זאת אומרת, זה גדול, זה כאילו חוסם לי את המסך, אז בכולכם הבחנתי, הם אומרים שלא הבחנתי,
אני לא יכול להכחיש את זה, כי זה לא... לא, בלה, כדאי שתיכנס עוד פעם, ושלמה... לא, המסך הוא לפניי. כתבתי לה, ונראה אם היא תנסה. המסך הוא לפניי, אם היא תיכנס, אני אראה את זה. אוקיי. בואו, יש לנו עוד כמה דקות, נגמור את המכתב. השעה 6:39. עוד 5 דקות. הנה, עכשיו אפשרתי למישהו להיכנס, טניה פישר. כן, אוקיי. עכשיו היא נכנסה. אוקיי. האם טניה פתוח המיקרופון? אני אסביר לה מה קורה. לא, היא חשוכה בינתיים. גם כתוב קונקטינג, היא עוד לא ממש נכנסה. אתה יכול לפתוח לה את המיקרופון, או היא צריכה לפתוח? לא, היא צריכה לפתוח בעצמה. כן. יכול להיות שהיא לא רוצה שנראה אותה, זה גם כזה זכותה. טניה, הצלחת להיכנס? טוב, רגע. כן, אנחנו מדברים עם טניה פישר? אנחנו מדברים עם טניה פישר? נכון מאוד, כן. אז תראי, את נפלת בדיוק ברגע שכולם שותקים וכותבים ביידיש מכתב. אז עוד 5 דקות ונשתף אותך עם הדברים האחרים. אז בינתיים אנחנו לא מדברים, כי כולם כמו בהיפנוזה מתרכזים בתוך תוכם וכותבים מכתבים ביידיש, שאחר כך אנחנו נתקן את הניסוח שלו. תודה. טניה, מי שדיבר איתך עכשיו זה פרופסור יחיאל שיינטוק. אנחנו קוראים לו יחיאל כאן בקבוצה, ונמצאת גם, אנחנו מכירות, כן, נמצאת גם אנה מוורשה, ושלמה, אני אפילו לא יודעת... לא מוורשה. שלמה מבנימינה. שלמה מבנימינה ויאיר? מתל אביב. מתל אביב, אז זהו. אוקיי, טוב. טניה מירושלים, דרך אגב, זה אני גם יודעת. נחכה קצת, נגמור את הכתיבה ואז נמשיך. טוב. גם אני מירושלים. כן. בעבר. בינתיים אולי נדבר את ואני. אמרו לי שאת נולדת בווילנה. כן, כן. ושלמדת יידיש באיזושהי צורה. אני למדתי, זאת אומרת, שמעתי יידיש כשאמא דיברה עם חברות, ואז למדתי יידיש באוניברסיטה, באוניברסיטת ירושלים, סמסטר 1, כן. אצל מי? אני לא זוכר, זה היה כל כך לפני הרבה שנים, אז אוקיי, אני... יכולה לתאר אותו או אותה, מי שלימד אותך? ואז זה היה בשנות 93 אולי. כן, איש או אישה. סליחה? המורה או המורה, היה איש או אישה? איש, זה היה איש, נדמה לי שהיה במקור מריגה. גמרנו, אני יודע מי זה. חנן בורדין. חנן בורדין. אז למדת אצלו. והאם הבנת או ידעת יותר ממה שהוא לימד? כן, אנחנו יותר התרכזנו על דקדוק, אבל... כן, אני מכיר אותו. עכשיו יש לי שאלה. כן. מה התחום שלך לפרנסה? אני איש טכני לגמרי. במה? אני מהנדסת חשמל ועסקתי בתיכון ופיתוח תוכנה לאיכותים בכלי טייס, למטוסים. זאת אומרת שאת אשפת מחשבים? כן, אבל לא בדיוק מתכנתת, אני הגדרתי אפליקציות. אוקיי, זאת אומרת שהיידיש שלך היא בעיקר יידיש פסיבית מהבית. את קראת אי פעם ספר שלם ביידיש? לא, לא. יפה. אז את בדיוק מתאימה
לקבוצה, לדעתי. עכשיו בואו נראה אם כולם גמרו, ואז נעבור לעניינים האחרים. השעה 6:44. עוד דקה, יש לכם. מקווה שהצלחתם לכתוב כמה משפטים, כי הרי בפגישות האלה אנחנו בעיקר קוראים ספרות. כן. ועוסקים כן. אבל לכתוב זה דבר שאני חושב שצריך גם לנסות כדי לשפר את השליטה של חברי הקבוצה ביידיש. ואנחנו גם נצטרך בעתיד הלא רחוק לעבור לגמרי ליידיש, כי בינתיים כל חברי הקבוצה, ואני חושב שגם טניה תוכל להבין, כן? העברית, אני מדבר אותה בשביל צברים נבערים מדעת שלא יודעים יידיש, וכדי לקרב אותם לעניין. כן, אני מבינה, אבל אני זוכרת שעלו לדודה שלי, היא לימדה גם בליטא, וכשהגיעו תלמידים שלה, היא לימדה בבית ספר יידישאי בקובנה, אז כשהגיעו תלמידים שלה, אז היא אמרה, טוב, 500 מילים ביידיש אתם כבר יודעים. זה אותם מילים שמעברית נכנסו ליידיש. הלינגוויסטים אומרים שאדם שיודע 300 מילים בשפה מסוימת, הוא כבר יכול להיות עיקר בכל מדינה, לעבוד את האדם. אז 500 זה כבר רמה. כן, אז היא כנראה ספרה את המילים, אני לא יודעת מאיפה יש לה את המספר הזה. אנחנו לא רק שאנחנו לא סופרים מילים, אלא שזורקים אתכם לים לשחות בטקסטים הכי קשים, עשינו את זה כבר ודי עברנו את זה בשלום. טוב, אז זה כבר 6:45, אנחנו עכשיו לא נעסוק בתיקון מה שכתבתם, אבל אני כן רוצה לדעת אם הצלחתם לכתוב. אנה, כמה שורות כתבת? זה קצת, אבל זה יש המשך קומט. המשך קומט. I'm in the during the work. אבל כמה שורות כתבת? קצת, אבל זה כמו צבוע, לסבתא. לאנה, לא שאלתי מה, אני שואל כמה טקסט... כן, כמה, 2, 3. אוקיי, מצוין. יאיר, כמה שורות הספקת? זה 8 שורות. יפה. שלמה. 9 שורות. יפה. בלה? אבל יש לי כתב גדול. אני כתבתי איזה 15 שורות, אבל בכתב יד מאוד מפוזר, מאוד... יפה, אבל מה שנחמד פה, כשעושים גרף של השורות שכל אחד מכם כתב, כן? אז מי שיותר מתקדם בלימודיו ביידיש, כמו בלה וכולי, כתבה יותר. אחר כך יאיר ושלמה כמעט אותו דבר, ואנה שם בוורשה, שקצת יותר קשה לה, קצת פחות. בסדר גמור, אנחנו בפעם הבאה, ביום רביעי, כן? רגע, היום זה יום שני, אז ביום רביעי הקרוב נקדיש לא יותר מרבע שעה להתחיל לתקן את מה שכתבתם. עכשיו אנחנו אומרים ברוכה הבאה לטניה ומסבירים לה שאנחנו באמצע קריאה של טקסט היסטורי תרבותי חשוב ביותר, ואני צריך לבקש או מבלה או משלמה לשלוח לאימייל של טניה את הטקסט של אברהם יהושע השל.
מי יכול... אני יכול לשלוח, רק רגע, אני צריך קודם כל להעלות את זה, כדי שיהיה בפנינו. בסדר, אז בינתיים אני אסביר לטניה שהטקסט שאנחנו קוראים, זה טקסט של אברהם יהושע השל. האם שמעת פעם את השם? לא. לא. אז תדעי לך שאת נפלת עכשיו לתוך תהום תרבותי, במובן הזה שזה היידיש הכי קשה, שבמשך 10 חודשים שאנחנו נפגשים, פגשנו. אברהם יהושע השל היה תיאולוג, פרופסור לתיאולוגיה, הוא משורר ביידיש, והוא היה פרופסור בארצות הברית, הוא נפטר ב-1972, ממשפחה חסידית בוורשה, והיידיש שלו זה אחד השיאים של הניסוח ביידיש תרבותית. אז זה ודאי לא יהיה לך קל, אבל בואי ננסה. שלמה, הצלחת לשלוח לטניה? לא, אני לא מצאתי את זה עדיין בתוך המיילים שלי. שלמה, תעלה פשוט את הטקסט, ואז כולם יראו את זה על המסך. נכון, אבל הטקסט נמצא אצלי באחד האימיילים שאותו אני מחפש. כדאי, אם אמנם יהיו אנשים שיצטרפו לנסות, כפי ששמעתי, אז כדאי שתשים את הטקסט זמין. אתה צודק, זה רשלנות פושעת שלי. לא, שום רשלנות פושעת. הניסיון מלמד אותנו דברים, ולימוד יידיש וספרות יידיש בזום, זה ניסיון ראשון שנעשה אי פעם, כן? גם בגלל הקורונה וגם בגלל שלא רבים החזיקו מעמד. תשמעו, חלק מכם מחזיק מעמד זה 10 חודשים, זה לא, לאו מילתא זוטרתא היא, זה לא דבר קטן. כן, אז אולי... מצאתי את זה. יש לך אימייל, טניה? רק רגע. אני העליתי את האימייל, אם אתה שלמה שולח, אז אני אוכל להעלות אותו. אוקיי. רק רגע. לפני שאני שולח, קודם כל נעלה אותו, תשתתפי בשיעור, בסוף השיעור אני אשלח לך את זה בעונג רב. אוקיי. אז הנה. מה תשלח בסוף השיעור? את הטקסט, שיהיה לה... אתה לא יכול לשלוח, כי יש ביניכם שהתלוננו שהאותיות במסך קטנות. לא, אצלי הן לא קטנות. יופי. ועכשיו... האם אתם רואים את זה או לא? לא. לא, אז רק רגע אחד, אני אכנס שוב לזום. אתה צריך לעשות share screen אחרי שהעלית את זה על המסך. רק רגע. למה הזום לא עולה לי? אני לא יודע. נפלאות הטכניקה. גברת פישר, אני מציע שתחליפי אותי, כי אני חושב שהכישורים שלך, הטכנולוגיים, קצת יותר טובים. אבל בשביל זה היא צריכה את הטקסט. לא, בסדר. מה. טוב, אני... מכיוון שעשית את זה כבר כמה פעמים בפגישות האחרונות. כן. אז אין ספק שאם תיזכר... אבל אם לכולם יש את הטקסט ורק לי אין, אז פשוט תשלח, יהיה לי הרבה יותר פשוט, אני מיד אקבל אותו. לא, אני רוצה שזה יהיה אני מגדיל אותו בשביל כולם. הבנתי. והטקסט עצמו מאוד קשה לקריאה as is, ולכן אני מגדיל אותו. הוא קשה לקריאה
במסך, אבל אם מגדילים, אז קראנו בו יותר מפעם אחת. כן, עכשיו, נכון. שלא תחשבי שאנחנו קוראים כל פעם עמוד שלם, בקושי אנחנו קוראים כמה משפטים, כי אנחנו הולכים עקב בצד אגודל לאט לאט, כן. ואם אדם לא קורא נכון מילה, אני מתנפל עליו ומתקן אותו, ואחר כך מנתחים את המילים והמשמעות ואיך הן בנויות, ומבחינה לקסיקלית, זה מעניין מאוד. כן, מאוד מעניין. לכל מילה וכל משפט, יש לנו דיונים שלמים, ואני מכריז כבר מההתחלה, אלה פגישות אינטראקטיביות, מותר לכם כל רגע לשאול שאלות, לתת קומנטרים, להתווכח, להגיד שאתם לא מבינים, לדרוש הסברים, כן, זה כל הכיף של העניין, כי גם אני לומד מזה לא מעט, כי ברגע שאני צריך להסביר משהו, אז גם אני לומד. כן. מה עוד שאתם לפעמים מילים שאני לא יודע מחפשים במילונים ודברים כאלה, ואז אנחנו משחקים את המשחק שאני אומר, המילה הזאת זה הפירוש שלה, ואז אני מחכה במתח, האם המילון אומר אותו דבר. בדרך כלל זה כן. כן, טוב. האמת שנתתי את המילון שלי לקולגה חסידי, אז יש לך המלצה איפה אני יכולה לקנות מילון? איזה מילון היה לך? היה לי... של מי? יידיש עברי. של מי? אני לא זוכרת. הכל זה היה כל כך לפני כל כך של המון שנים, אז קשה לי. טניה, את יכולה להגיד לי מה הכתובת מייל שלך? אני אנסה לשלוח לך את הטקסט. יופי. T פישר, הפישר אני כותבת SH. רק שנייה. T, F, I, S, H, E, R, נקודה. רגע, עשיתי איזה טעות. T, פישר, כן, נקודה. אחר כך עוד פעם טניה, T-A, כן. N-I-A. כן. שטרודל ג'ימייל. ג'ימייל קום. אוקיי, אני אנסה לשלוח לך את הטקסט. רגע, את אומרת קום בסוף. שטרודל ג'ימייל קום. כן, זה הרגיל. אוקיי. זה הרגיל, כן. טוב. תנו לי עוד דקה, אני מקווה שאני אתגבר על התקלה המשונה הזאת. לא, בסדר. אם תתגבר, זה יעזור גם בפעמים הבאות. האמת שמה שאני מכירה, רק למי שיש הוסט, הוא יכול להקרין, אבל אני לא כל כך מכירה זום. טוב, שלחתי לך עכשיו, בטח עוד רגע זה יהיה אצלך. כן. עכשיו אני מבקש, או משלמה או מבלה, או מיאיר, באיזה עמוד אנחנו הפסקנו. כן, קיבלתי. יופי. עכשיו צריך להגיד לכולנו באיזה עמוד הפסקנו ואיזה פסקה באותו עמוד. כן, אני לא כל כך יודעת, כי נדמה לי שאת שני השיעורים האחרונים אני החסרתי. לא, באחרון היית, באמצע היה אחד שלו. אוקיי. יאיר ושלמה, אתם יכולים להגיד? רק רגע, אני מוכרח לפתור לי את הבעיה. יאיר, אם אתה יכול בינתיים להציל אותי, תבוא עליך ברכה. יאיר, באיזה עמוד הפסקנו, אתה זוכר? אני חושב שקראנו שצריך להתחיל לקרוא בעמוד 135. 135, איזה מספר פסקה מלמעלה? אנחנו צריכים להתחיל לקרוא ביידי אשכנזי איזה מספר פסקה זאת? הפסקה, צריך להתחיל את
שנייה, שלישית, אחרונה למטה. זה כזה בשליש האחרון של העמוד. שליש האחרון של העמוד. ואיך מתחילה הפסקה? Bei die aschkenazische Iden befreit sich Hebräisch von verflammterste... רגע, יאיר, מה היה המשפט האחרון של הפסקה הקודמת כדי לראות? Arabisch, was man gewöhnlich zu dem Hebräisch, zum arabischen Makor. לא, אנחנו לא קראנו את זה עד כמה שאני זוכר, אז איך מתחילה הפסקה הקודמת, בלה? Dem Spanisch-Sfardische Iden. אידנטום. כן, ושורה האחרונה של הפסקה לפני זה, אני רוצה לאתר איפה קראנו, איפה לא. רגע, בלה, השורה האחרונה של הפסקה מלפני זה? Man vergleicht sich nicht mit keinem und man verschwendet nicht die Keuches auf abzufragen גם זה אני לא זוכר שקראנו. איך מתחילה הפסקה שבלה קוראת בה את הסוף שלה? איך היא מתחילה? In der Ashkenazischer Tkufe verläuft das geistige Leben von Jeden in Hitbodedes. אוקיי, נתחיל מזה ובלה תקרא. כן? אוקיי, למרות שנראה לי שקראנו את זה, אבל בסדר, לא חשוב. לא, אני יודע, את ההתחלה הזאת קראנו, אבל צריך להתחיל מאיזה מקום, ואני מעדיף להתחיל ממקום שקראנו, מאשר להתחיל ממקום שעוד לא הגענו אליו. אז בלה... כן. אני לא ניחשתי, אני סימנתי פעם שעברה. מה שאני קראתי לך, אני סימנתי את זה. בסדר. עכשיו, אני לא אומר שלא דייקת, אני רק רוצה להגיד, שמכיוון שהיה לנו שבוע של פסח, שלא נפגשנו, ומכיוון שעבר זמן, והטקסט לא פשוט, אז לא יזיק אם נתחיל קצת קודם, אפילו דברים שקראנו. בסדר? אז בלה, תתחילי קצת מאיפה שאמרנו, אפילו שכבר קראנו. בסדר. כן. In der Ashkenazischer Tkufe verläuft das geistige Leben von Jeden in Hitbodedes. Hisboidedes. עד פה יש לנו משפט, ואני לא בטוח, כן, שניתחנו את הכל כמו שאפשר. אז תתרגמי. אוקיי. בתקופה האשכנזית, verläuft לא זוכרת מה זה verläuft. אבל אולי תקראי verläuft ביחד עם ההמשך. verläuft das geistige Leben. אוקיי, verläuft das geistige Leben. טניה, יש לך מושג? איך היינו מתרגמים verläuft das geistige Leben? verläuft אני מכירה, אבל verläuft, אוי, אני יודעת את המילה הזאת, ganze Leben, כל החיים. לא, verläuft. אני מרגיש שיש לך ידע פסיבי, ואת אומרת ששמעת את המילה, ועכשיו בשבילך אנחנו נבקש מבלה לנתח את המילה כמו שלמדנו במשך 10 חודשים. טוב, laufen זה לרוץ. בשביל טניה, כן? תסבירי את השיטה. כן. laufen זה לרוץ. פאר זה... פרפיקס. פרפיקס זאת אומרת קידומת של הפועל, שנותנת לו משמעות יותר נרחבת. אז נכון. זה אולי מתרחש, כאילו... זה את בכיוון, verläufen, זאת אומרת...
חלף, בדיוק יאיר, חלף. חלף. למה? שלמה. לא ידבר. שלמה, אני למד הטקסט, אני לא רואה את הטקסט. רגע, לא יפן לרוץ. פר, הפרפיקס, לעשות את הפעולה באופן מרחיק לכת, חלף. אם כן, ביהדות אשכנז, פר לא יפדוס יידיש של לב, חולפים החיים היהודיים, כן, זה מה שכתוב? כן, פר לא יפדוס. לא, דגייסר, חיי הרוח. חיי הרוח. אז חולפים חיי הרוח, כן, בלהלה? יידן של יהודים, כן. אין היסבודדס, בהתבודדות. תמשיכי הלאה, כן. דוס פולק לייבט אליין, לא לייבט, רגע, לא כתוב שני יהודים. לייבט. לייבט אליין, תראו. העם חי לבד, כן. zwischen primitive germanische und slawische Massen. העם חי לבד בין המונים גרמנים וסלאבים פרימיטיביים. גרמנים וסלאבים פרימיטיביים. אוקיי, עכשיו אני נורא סקרן, מה תניה אומר? הם מוכרים לך? הצווישן, אני משום מה חשבתי שזה פירוש אחר, בשביל. לא, פר, בשביל ביידיש אנחנו אומרים, צווישן זה בין. בין, אוקיי, תמשיכי בלה. שנייה, נעלם לי הטקסט. הנה. רגע, אם כבר תניה אמרה שהיא חשבה פירוש אחר, איזה פירוש אמרת? לא, אני חשבתי, נזכרתי במשפט שהייתי, צווישן האיגן, אז עכשיו אני הבנתי שזה לא בשביל יהודים, אלא בין... יפה, אז יש לך תיקון ראשון של הידע הפסיבי שלך, כן? שלא עמד בניסיון של ניתוח מדויק, אבל עכשיו, אם כבר אמרת על צווישן, אני רוצה להגיד לכם משהו לגבי המילה צווישן. אני אומנם ניסיתי לנהוג כשראיתי, כן? ללמוד נהיגה, ופסלו אותי פעמיים, פעם אני אספר לכם איך זה קרה, אבל בעניין הנהיגה, כן? מי שנוהג, ואני מניח שכולכם נוהגים, יש צווישן גז. זה בדיוק מה שרציתי. שלמה, מה זה צווישן גז בעברית? במכוניות ישנות, זה גז ביניים. מה זה? במכוניות גדולות וישנות, כאשר היו מעבירים ממהלך גבוה למהלך נמוך, זאת אומרת נניח ממהלך רביעי למהלך שלישי, היה צריך להעביר לניוטרל, ואז לתת גז, ורק אז להעביר לשלישי. ולגז הזה קראו גז ביניים. בדיוק, וקראו לזה צווישן גז, כן? שזה בין מהלך כזה ומהלך כזה. אז עכשיו אני מקווה שטניה כבר תזכור שצווישן זה בין ולא בשביל. תמשיכי בלה. Geistig stehen Jiden Hecher für Seire Schchenim. Seire או זיירה? זיירה. זיירה שכנים. שני יהודים תמיד זה באותיות לטיניות EY, A. הדיפתונג A. סליחה, אין לי טקסט, אני לא רואה טקסט. מה אתה אומר, יאיר? אני לא רואה טקסט, אין לי טקסט. לא רואים את הטקסט על המסך, כן. קודם ראו? כן. יש לך אותו במייל, יאיר? כן, יש לי את זה במייל, אני מחזיק את הדף, זה אצלי מודפס, אבל המסך היה יותר גדול ויותר ברור. אז אפשר לחזור על ההגדלה במסך? אני לא מצליח להעלות את הזום
עם השיתוף קבצים, ובגלל זה אני לא יכול להראות לכם את הקובץ הזה, שהוא נמצא אצלי על המסך. אבל... לא, יש משהו, שלמה, רואים כאילו את הקצה של הדף, בלי הטקסט. אולי צריך להגיד את זה. אין טקסט. קודם הצלחת, אז השאלה... כן, יש לי בפייפר, זה לא בעיה. אנחנו יודעים, אבל אנחנו מנסים להעלות כי האותיות יותר גדולות. כן. כי אני הגדלתי אותם פה, רק רגע, עכשיו יותר טוב? לא, רואים רק את הקצה של קבוצה של דפים, הקצוות הלבנים, בלי טקסט. עכשיו יותר טוב? לא. לא. אותו הדבר. זה לא עניין... אני פשוט חסר ישע, מה אני אגיד רגע, לכם? אני שואל, האם זה לא עניין של להזיז לפוקוס של המסך? לא, אני פשוט אינני מצליח להעלות בחזרה את הזום. אני מצליח לראות את כולכם, יש לי פה כאילו בטריה ארוכה את הפנים של כולכם, ואין לי את כל הזום, זה... כן. רק רגע, נראה, אולי אני אנסה עוד משהו. תמשיכו, אני אנסה עוד משהו. אוקיי, אז בלה, המשפט הבא. אוקיי, איפה היינו? גרמני שמוסלם... Geistig stehen jeden Hecher versehre Schrenim und sie entwickeln ein eigenartig jiddisch Kollektiv Leben. תחזרי על 2-3 מילים ביידיש ותראו. Geistig stehen jeden Hecher, מבחינה רוחנית, יהודים עומדים גבוה, הכר גבוה יותר. גבוה יותר פרזר שכנים, מאשר השכנים שלהם. כן. ונזי אנטוויקלן, והם מפתחים an eigenartig יידיש קולקטיב לבן. והם מפתחים חיים קולקטיבי, חיי יידיש קולקטיביים עצמיים. אגנרטיק, עצמי. עצמי. כן. מקורי, אוריגינלי. כן. הלאה. עוד משפט? Man lebt mit der eigener Traditie. עד פה תתרגמי. חיים עם המסורת העצמית שלהם. של היהודים, כן. של היהודים. Man entwickelt das eigenartige Persönliche und man vergisst in andere. תרגום. מפתחים את המקורי, העצמי, ושוכחים את ומפרגס in andere, שוכחים את האחר. את האחרים, זה רבים. את האחרים. in andere. עכשיו, לפני שממשיכים. רגע, יש לי שאלה. כן. מה זה פרגס in andere? למה in? נכון. זה ביטוי מאוד אידיומטי ביידיש, שהרי in בדרך כלל זה בתוך. אבל כאן זה ביטוי אידיומטי, הוא שוכח בו, בהם, שוכחים בהם. מפרגס in andere, ככה אומרים ביידיש כשרוצים להגיד ששוכחים כל מה שקשור לאחרים. כן? האם אי אפשר לתרגם אותו מילולית בתוך, אלא בתוך הביטוי vergessen in andere, לשכוח כל מה שקשור לאחרים. עכשיו, אני שואל שאלה, כל מה שבלה קרא עכשיו, שיהודים מזרח אירופה, כן, חיים במזרח אירופה בתוך קהלים סלאביים וגרמניים פרימיטיביים, והתרבות היהודית גבוהה יותר, כן, ולכן היהודים חיים בתוך עצמם, ולא
מתערבים ולא מושפעים, זה אני מפרש כבר, מהתרבויות הנמוכות שבתוכם הם חיים. ומפרגס תיננדר, ושוכחים כל מה שנוגע לאחרים, את התרבות של האחרים, זה לא נכון עד הסוף, את המוזיקה לא, כי יש השפעות כמובן. אבל האם זה נראה לכם תזה היסטורית נכונה? כבר אמרו הרבה קודם, עם לבדד ישכון ובגויים לא יתערב. לא יתחשב. לא יתחשב, כן. זה נכון, זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. ובמזרח אירופה, עד כמה שאני לא היסטוריון, עד כמה שאני למדתי ומבין, יהודים באמת, שלא כמו בתקופה המוסלמית בספרד, במזרח אירופה הם חיו בקרב עיקרים ואוכלוסיות נמוכות יותר בתרבותם מהיהודים עצמם. היהודים ידעו שצריך ללמוד מהיום הראשון ועד ליומך האחרון. אצל הסלאבים ואצל הגרמנים, כשעוד לא הייתה גרמניה, כן? אלא השבטים האלה עד סוף המאה ה-19, כן? אז ללמוד זה היה דבר לא חובה. זאת אומרת, מבחינה זאת, אברהם יהושע השל, בכל זאת פרופסור באוניברסיטה לתיאולוגיה, אבל יודע כמה דברים גם בהיסטוריה היהודית, הוא קובע פה מסמרות כדי להשוות מה קרה עם היהודים בארצות המוסלמיות, שזה יבוא אחר כך. אני חושב שזה היה קשור גם לרמת הכנסה. באותם מקומות ליהודים הייתה רמת הכנסה נמוכה בדרך כלל, ולכן השכנים שלהם היו הרבה יותר נחותים, כי ברמת הכנסה נמוכה אותם עיקרים שעליהם הוא מדבר היו באמת חסרי תרבות. לא, רגע, כשאתה אומר שליהודים הייתה רמת הכנסה נמוכה ממה? ממי? נמוכה בהשוואה לרמת הכנסה גבוהה בעיר, למשל בוורשה. כן, אבל רמת הכנסה גבוהה יותר מאשר לפולנים העיקרים אני לא בטוח, זה אני לא בטוח. הם היו עניים, הם היו אנשים עניים בדרך כלל, ולכן רמת התרבות שלהם בולטת בהשוואה לשכנים. עכשיו, ככל שאתה... לא, אני לא מבין את מה שאתה אומר. בגלל שרמת ההכנסה של היהודים לפי דעתך הייתה נמוכה, אתה מתכוון לאלה שחיו בעיירות וכולי, נכון. אתה אומר לכן תרבותם הייתה גבוהה יותר? הייתה יותר גבוהה בגלל שרמת התרבות של השכנים הייתה מאוד נמוכה. אז זה לא קשור לרמת ההכנסה של היהודים, זה קשור לרמת התרבות של היהודים, שגם בעיר וגם בעיירה הייתה תרבות של לימוד, שזאת לא הייתה התרבות של השכנים שלהם הלא יהודים. סליחה. זה לא קשור לרמת ההכנסה של היהודים, זה קשור לתולדות התרבות של היהודים. אינני בטוח שבוורשה, ששם הייתה תרבות מפותחת בכלל, היהודים בלטו בתרבותם בהשוואה לשכניהם. טוב, אז עכשיו אתה מדבר על כך שאברהם יהושע השל, אתה טוען שמה שאברהם יהושע השל אמר במה שבלה קראה, שייך ליהודים בעיר הגדולה. ואני חושב שאברהם יהושע השל מתכוון שיהדות מזרח אירופה שברובה עד להתחלת המאה ה-20 חיה בכפרים ובעיירות, לאלה הוא מתכוון. אני מסכים. מה? לזה אני מסכים. נו זהו. אז אם אתה מסכים שאברהם יהושע השל מדבר על תולדות היהודים עד למאה ה-20, כי במאה ה-20 מתחילה תנועה של מעבר אצל היהודים, ממעבר מן העיירות לערים הגדולות, אבל
אברהם יהושע אשל מדבר על דורות של יהדות מזרח אירופה לפני האיור, כן? לפני הנדידה לערים הגדולות. בלה, עוד משפט. Man borgt nicht kein Formen und kein Ideen bei anderen Kulturen. תרגום. Man borgt nicht, לא שואלים, לא לובים. נכון. kein Formen, צורות. כן. und kein Ideen ורעיונות. כן. bei andere Kulturen, מתרבויות אחרות, זרות. עם בדד ישכון, כמו שאמרת. עוד משפט עד נקודה. כן. להמשיך? כן, עד נקודה, כן. כן. Die Literatur ist geschrieben von Jeden, durch Jeden und für Jeden. תרגום. הספרות נכתבה. נכתבת, זה זמן הווה. נכון, נכתבת על ידי יהודים, דורך באמצעות, מה ההבדל בין פון ודורך כאן? ההבדל הוא שאברהם יהושע אשל מתייחס כאן, עד כמה שאני מבין, הוא מתייחס לספרות היהודית, ביידיש, כמובן גם בעברית, שהיא גם ביידיש נכתבה מאז המאה ה-14 על יהודים, בידי יהודים, כן? ובאמצעות היהודים ותרבותם. זאת אומרת, לא הייתה שאלה, כן? בגדול, לא הייתה שאלה של ספרויות אחרות, כן? בשביל התצרוכת היהודית של ספרות. זה די נכון, אם כי במאה ה-13-14, לפי השיעורים של פרופסור שברוק, אצלנו באוניברסיטה העברית, הרגישו יהודים שהקורא צריך קצת בידור, והתחילו לתרגם אפוסים של אבירים, כן? מתוך הספרות הלא יהודית, עם התאמות לעולם היהודי. אבל זה מה שהוא מתכוון, שרוב הספרות היהודית, כן, הייתה גם, נעשתה על ידי יוצרים פנימיים. הגעת לנקודה? כן, דוך יהודים ופר יהודים, ובשביל יהודים. בשביל יהודים. נקודה. אני רוצה להעיר כאן בעניין הזה. כן. אבא שלי למד בחיידר מסורתי לגמרי. איפה? בעיירה ליד לודג'. מה השם? סגרש. בסגרש, אוקיי. והוא, כשפעם אחת הבאתי הביתה ספר של ז'ול ורן, הוא אמר לי, אני קראתי את זה ביידיש. ודאי, אבל אתה מדבר על האבא שלך, מתי? בשנות ה-20? כן, קצת לפני כן אולי. אז היו כבר תרגומים של ספרות העולם. פה אברהם יהושע אשל מדבר על מאות שנים של חיי יהודים במזרח אירופה לפני המאה ה-20. בסדר? טוב. שלמה רוצה להמשיך עוד משפט? רק רגע, איפה אנחנו? durch Jeden und für Jeden. Durch Jeden und für Jeden. Man verändert sich nicht für keinem. תראו, man verändert sich nicht für keinem. לא עונים לאף אחד. לא, אנטפרן זה לענות, אבל פה המילה היא פארנטפרן. מי יודע מה זה יכול להיות?
יפה. אולי לא מתחשבים אולי? לא, לא. נפלנו על מילה שאיננה נמצאת באוצר הפסיבי של אף אחד מכם, ויש סיבה. המילה פרנטפרן, כמו המילה פרגינן, שאומנם נמצאת בעברית לפרגן, אבל אלה ביטויים שיש להם מימד פסיכולוגי פנימי, שכדי להבין את המילה, צריך להיות דובר יידיש אקטיבי, יום יום. תראו, אני אנסה לתת דוגמה. אני רואה במילון, justify או defend oneself. כן. פרנטפרן, זאת אומרת, להצדיק את עצמך, אבל עדיין, איך זה בא? איך המילה הזאת בונה את המשמעות הזאת של להצדיק או להתנצל? אני אקח דוגמה, בדידי הווה עובדה, דוגמה אמיתית. ביתי, אלישבע, בדרך כלל לא המירה אף פעם בצעירותה את דעתנו, אבל יום אחד היא רצתה לעשות משהו שאני אסרתי עליה. אז היא אמרה, אז אני עוזבת את הבית. אז אני נתתי לה את הסתירה היחידה בחיים שלה, שקיבלה ממני. עכשיו, ולא התנצל, כן? ואז היא כאילו עזבה את הבית, ואחרי חצי שעה ירדתי במדרגות, והיא ישבה שם בקומה התחתונה במדרגות. אם הייתי רוצה להגיד ביידיש שאני מתנצל על הסתירה, הייתי אומר, אלישבע, אני מצטער, איך פרנט פרזיך, אני מתנצל, כן? אני חוזר בי. עכשיו בטקסט כאן, אנטפרן זה לענות. הפרפיקס פר, אמרנו כבר הרבה פעמים כשניתחנו פעלים, וזה טניה לא יודעת, לא שמע כמובן, הפרפיקס פר יש לו כמה משמעויות כשמצרפים אותו לפועל. אחת זה עשיית פעולה מרחיקה לכת, אבל פה אנטפרן זה לענות, ומה מוסיף הפר לכיוון של להתנצל. קשה לי להסביר או לתת עוד דוגמה עם פר, כן? ודאי יש, אבל זה מאוד מאוד, הייתי אומר, אופייני ליידיש. אז רק נסתפק ולהגיד, בפרנטפרן לא מתנצלים. מה עוד קראת, שלמה? פרנטפרן זיך נישט. על מה לא? לאף אחד, זאת אומרת, לא מתנצלים כלפי אף אחד. כן, על מה לא מתנצלים? רגע, על מה לא מתנצלים? זה כבר עניין של פירוש של המשפט. על הדעות ועל ההתבודדות. עכשיו, נכון. לא, זה מופיע אחר כך, שלמה, תמשיך לקרוא. אוקיי, תמשיך לקרוא. Nicht für kein Philosophen, nicht für kein Historikers, man beit bei keinem nicht kein Schwochim. רגע, לפחות קודם כל מתקנים את הקריאה, אחרת לא יהיה, ללא בית ולא קיינם, מבית פר קיינם נית. כן? ובכן, לא מתנצלים, בפני... לא מתנצלים כלפי פילוסופים. ולמה צריך להתנצל בפני פילוסופים? כי לנו יש פילוסופיה אחרת. בדיוק. זאת אומרת, לא מתנצלים על זה שהתרבות שלנו אותנטית משלנו, ואין אנחנו שואלים מהם שום דבר. הלאה? ולא מתנצלים בפני היסטוריונים. לא בפני היסטוריונים,
ולא לא מבקשים מאיש שבחים, nicht bei kein Sorim, nicht bei kein לא כתוב kein Schreibers, ולא בפני כותבים למיניהם. סופרים, כן. זה שפחיס או שפחים? סופרים. שבוחים, אנה, שבוחים is like compliments. אוקיי. לא מבקשים מאף סופר לא יהודי שישבח אותם, אנחנו לא צריכים את הלייק שלהם, בלשון של ימינו. הלאה, שלמה. Schreiber, man vergleicht sich nicht. לא, שלמה, אתה חוזר על הטעות ואני לא אוותר לך. עין זה לא עין זה מן. Man vergleicht sich nicht mit keinem und man verschwindet nicht. רגע, פה זה מסתיר. Die Keuches auf abzufragen gegnerische Vorteile. נקודה. תקרא עוד פעם 3-4 המילים הראשונות. Man vergleicht sich nicht mit keinem und mehr. רגע, לא כתוב מתקיינם, כתוב מתקיינם. מתקיינם. חכה שלמה, איך תתרגם מן vergleicht sich nicht מתקיינם? אני חושב שפרגלייכט זה נשמע לי מתפשרים, אבל אני לא בטוח. לא. משווים, לא משווים. פרגלייכט זה להשוות. מפרגלייכט sich nicht, לא משווים את עצמנו מתקיינם עם אף אחד. באף אחד. תראה, רגע, אל תרוץ. כל מה שקראנו עכשיו, בא להסביר מה שבלה תרגמה, עם לבדד ישכון, ואיך זה ממשיך? ובגויים לא יתחשב. כן? לא משווים, לא מבקשים, לא לומדים מאחרים, כן? לא מתנצלים, שום דבר. הלאה. Und man verschwindet nicht. לא כתוב verschwindet nicht. verschwendet nicht. העין הזאת שאומרת לך לרועץ, עין זה תמיד verschwendet nicht, כן? verschwendet nicht, die Keuches auf abzufragen. רגע, verschwendet nicht die Keuches, איך היית מתרגם? אם אתה, מי יכול לעזור? לא מבזבזים. נכון, verschwenden זה לבזבז. ודווקא בשפה היומיומית ביידיש, כאשר מדובר נגיד בלפזר כספים ולא להיות חסכני, כן? הפרשוונדר, אחד שמבזבז כספים. זו מילה שרק הדובר יום יום יידיש משתמש. אוקיי, מפרשוונד נשדי קויכס. לא מבזבזים את הכוחות. נכון. אפסופרגן. לא שלום. אפסופרגן. אתה חייב להסתכל מה יש תחת לאלף. אתה צודק. אפסופרגן. כן. כגנרישה בקושיות על שאלות טיפשיות. לא גמרת לקרוא ביידיש. אפסופרגן כגנרישה... לא אפסופרגן, אופסופרגן. אופסופרגן כגנרישה... רגע, יש לי שאלה, הקמץ לא ברור? ברור, אני לא ברור. לא, אז אני אסביר מה קורה לדעתי כשאתה מבלבל קמץ עם פתח. בעברית, כל קמץ, הוא אשכנזי, הוא ואתה במודוס הזה, אבל ביידיש חייבים לעשות סוויץ' במוח, ואו
איך השיר על החדר? אתם זוכרים? אויפן פריפצ'יק. Brennt auf Eierl. הלאה. Und die Stieb Und die Stub ist ist heiß. heiß. Sitzt der Rebbe mit der Kinderlach, lernen Aleph Beis. כן, אבל זה ממשיך שם, הוא אומר, איך הוא לומד איתם? קומץ א', או, קמץ עם עליו, או, הלכו המתרגמים לעברית, לא תאמינו, והם שרים קומץ א', כן? זאת אומרת, הם קלקלו את המשמעות של השיר בגלל ההיגוי האשכנזי. טוב, אז מה אמרנו? פשוון דיקרויכס, אופצופרגן. איך היית מתרגם את המילה אופצופרגן? פרגן זה לשאול. ואופצופרגן נשמע לי להקשות, אני יודע, לתת שאלה קשה. נכון, זה הכיוון. אופצופרגן זאת אומרת להקשות ולהתווכח עם דעות מסוימות, כן. קגן נרישה נגד... לא, אתה עוד לא קראת את שם העצם, מה זה נרישה מה? נרישה פאראורטיילן. לא פאראורטיילן, גם פה ו' ביידיש זה אף פעם לא או, אלא הוא, פאראורטיילן. אז להתווכח עם נרישה, ולא כתוב פאראורטיילן, כתוב פאראורטיילן. יש קמץ. פאראורטיילן טיפשיים, נו. רבותיי, אני מתנצלת, אבל אני צריכה לצאת, מחכים לי לסיפור. השעה 7:30. כן, אנחנו כבר עברנו מזמן. אוקיי. אנחנו צריכים לסיים ב7:30. בלה, תלכי לדרכך. להתראות. להתראות בלה לכולם. יחיאל, רק תאמר לנו מה זה פאראורטיילן. אורטיילן זה לחלק משהו. פאראורטיילן זה דעות קדומות. זה מה שאומרים פרג'ודיס. הפור זה הפרה ואורטיילן זה דבר שאתה מחליט שזה ככה. אבל טיילן זה לא לחלק? לא, כי... לא, סליחה. המילה זה לא טייל, המילה זה אורטייל. אורטייל זה גזר דין, או דבר שאתה אומר באופן חלוט. אורטייל. פור אורטייל, כן? זה החלטה שאתה עושה, במובן, אתה מקדים להחליט משהו שזה לא נכון. אבל אנחנו עוד נדבר על זה. עברנו את הזמן, זה קרה לי פעם ראשונה, אני חושב, לא שמנו לב. אנחנו מסיימים כאן, נפגשים ביום רביעי הקרוב ב5:45, ואני מקווה שלטניה זה לא היה קשה מדי. קצת קשה, האמת. תודה רבה. אני חושב שאם נראה אותך... אם זה היה קל, לא היית לומדת. פעם הבאה, בסדר. אז תודה רבה לכם, להתראות ביום רביעי. תודה רבה לך, תודה רבה לך. תודה רבה, פרופסור, תודה. היי.